איסלנד עשויה להפוך בקרוב לראשונה באירופה שאוסרת על טקס ברית המילה, בטענה כי אין הבדל בינו לבין מילת נשים. הקהילות הקטנות של היהודים והמוסלמים במדינה חוששות שזה רק יגביר את האנטישמיות. שלום לכתבתנו, עדי דניאל. ערב טוב, אלי. את עם הפרטים? אז כן, בהחלט, באיסלנד מנסים להוציא את ברית המילה אליהם מחוץ לחוק. העונש שמבקשים לגזור על מי שיעבור על החוק הזה הוא 6 שנות מאסר. חשוב להגיד, החוק מנוסח כרגע בצורה כללית, שזה אומר שגם ההורים יכולים להישלח למאסר, וגם המוהל בעצם. תחת איזה טיעון בעצם? הטיעון שבבסיס הוא עניין של זכויות הילד, זכויות אדם. פגיעה בתינוק בעצם. חסר ישע. פגיעה בחסר ישע. גם מדברים שם על העניין שבעצם המילה נעשית לא בבתי חולים, אלא נעשית במקומות פרטיים, ולא על ידי רופאים, אלא על ידי אנשי דת. אז וזה מצטרף בעצם עדי לשורה של צעדים שאנחנו רואים באירופה. בפולין ראינו את האיסור על, או הצעת החוק על איסור שחיטה כשרה, יבוא בשר כשר. בהחלט ליטל, שורה של חוקים בתקופה האחרונה באירופה שמדאיגה מאוד את ראשי הקהילות. חוק השואה שגרם למשבר בין ישראל ופולין, בנוסף החוקים נגד השחיטה הכשרה, לא רק בפולין, אנחנו רואים יוזמות של חקיקה גם באנגליה, גם בבלגיה, גם בהולנד לאחרונה. במקרה של איסלנד באמת מדובר בקהילה יחסית קטנה, כמה מאות יהודים, אבל החשש בקרב הקהילות בסקנדינביה ובאירופה שיבצר תקדים, שלמעשה יעודד מדינות אחרות לחוקק. שהבסיס בעצם עדי לכל שורת החוקים האלה אולי להיכנס במאגרים המוסלמים, יותר פגיעה במוסלמים מפגיעה ביהודים. עכשיו כן, יש גם גורמים בהחלט בקהילות היהודיות שאומרים לנו כך, שהכוונה יש בה איזושהי באמת רצון לפגוע בקהילות המאגרים, בקהילות המוסלמים. בכל מקרה, הטענות הרשמיות הן תמיד בעד זכויות אדם, בעד חופש הפרט, או שוב, הגנה לחסרי ישע. בואי נראה מה אומרים לנו בקהילות היהודיות בנושא הזה. יש הסכמה מצד לצד בעד ההצעה הזאת, כי זה דבר כל כך זר ומוזר באיסלנד. זה נשמע נורא, פגני. הממשלה קיבלה הרבה מאוד פניות מארגונים יהודים בכל העולם, גם ארגונים לא יהודים, גם הכנסייה הקתולית, שמחו מאוד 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 בתקיפות. Whereas with שחיטה, you have to deal with one government, the European Union. In Brit Mila, you have to deal with every single government and every single member state. Certain people have decided that the child has got rights, and to perform this surgery on a child without the child's consent isn't acceptable. כן, פרשנים שלנו אומרים ראשי הקהילות היהודיות, יש פה גם את עניין חופש פולחן הדת. איזה חופש פולחן הדת? תפסיקו לצעוק אנטישמיות בכל מקום. אם תהיה פה דת חדשה והם יחליטו שכל ילד בן 15 ימים אתם קרוטים לו את האוזן, מה נגיד לו? כן. עכשיו תראי, אנחנו יהודים, אני עברתי ברית מילה. בעזרת השם שילד הוא יעבור ברית מילה על מנת שלא יהיה חריג בקרב השאר. אבל אנחנו צריכים להפסיק גבה לנוכח הביקורת שיש לאנשים היום במודרנה, שהם באים ובא ילד בן 8 ימים וחותכים אותו בעבר מינו ומורידים חלק. נקודה סוף. דרך אגב, הרמב״ם בעצמו אמר שהיעד העיקרי של ברית המילה הוא על מנת להופחית את ההנאה המינית. אין שום מחקר בעולם שברית המילה יותר בריאה, וזאת אין שום מחקר מדעי. תביא לי מחקר אחד, שום מחקר. דרך אגב, האמת היא שארי שיש גם ישראלית שפיתחה מכשיר שמעל אנשים בכל רחבי אפריקה כדי להציל אותם מאיידס, אבל נשים את זה רגע בצד. בוא נדבר לשורש העניין, העניין הזה של הניסיון אולי להיכנס במאגרים המוסלמים, בהגירה המוסלמית, ניסיון לעצור אותם ביצירת כל מיני חוקים כאלה שיכול להיות בכלל לא כוונו כלפי יהודים. נכון, כי מדובר, תראה, אירופה כולה נתונה תחת איזשהו איום זהותי. מה הזהות שלה? מה הזהות של אירופה? אירופה הרי מאוימת על ידי גלי הגירה אדירים, הדמוגרפיה צונחת, אז הם מנסים איכשהו לשמור ולמצוא כל מיני חוקים כדי שיוכלו לשמור עליהם ולודד את מי שלא כמוהם לצאת. זאת האמת. אני חושב פה, אגב, הזכרת את החוק הפולני, אני חושב שמדינת ישראל לא צריכה להתערב. מדינת ישראל לא צריכה להתערב. כל עוד אין איום פיזי, מיידי, על יהודים, בכל מקום בעולם, ישראל לא צריכה להתערב. החוק הפולני צודק ב-100% גם. סליחה שאני אומר לך את זה. היא צריכה להתערב. תראה, אני מסכים איתך, זאת דמוקרטיה, היא מחוקקת את שאלה. אין לנו מה לעשות. דרך אגב, יכולים כל היהודים האיסלנדים לבוא לפה. נכון. כן. נכון. ואין איום קיומי שישראל צריכה לשלוח את... דרך אגב, אני חשבתי פעם מה יקרה אם אני אגש למשטרה והתלונן על מוהל שתקף ילד בגיל 8 ימים. כן.
שסוגיה... סליחה שאני אומר את זה בעוד. סוגיה מעניינת, אנחנו חייבים להמשיך. ברית המילה היא דבר אנומלי, שרק אנחנו, האומה היהודית הקטנה, מבינים אותו. סליחה, עכשיו אני בעד. אנחנו חייבים להמשיך לדבר הבא. עדי דניאל, תודה רבה לך. תודה רבה.